כי אני חייב לומר לכם שאני פשוט מתבייש שהייתם צריכים להגיע לכאן לשערי הכנסת במשרדי הממשלה כדי לבקש את הזכות שלכם בכלל להתקיים. זה לא יאומן הדבר הזה. אני רוצה לומר לכם שהרגע שבו הממשלה הובילה את הכנסת להחליט נגד הצמדת קצבאות הנכות היה רגע מבייש. אני חושב שכל חבר כנסת שלא מרים את ידו כדי לתמוך בנכים, כדי לתמוך בעברים, כדי לתמוך באנשים שקשה להם להתנהל, כדי שהם יוכלו להמשיך להתקיים כאזרחים במדינה, פשוט צריך להתבייש. אני רוצה לומר לכם שהמאבק הזה הוא המאבק על הדברים הבסיסיים ביותר, על הצדק הבסיסי ביותר. הקול שלכם הוא קול מאוד חשוב, ולכן אתם צריכים להמשיך ולהשמיע אותו. ואני יודע שאתם עומדים מול קיר ומול חומה, אבל תאמינו לי, אם ממשיכים להכות בקיר, החומה תיפרץ. וטיפה ועוד טיפה, בסוף יעשו שיטפון. ואתם, עם המאבק שלכם, מסמנים את כל המאבק לצדק בחברה שלנו. ואנחנו לא מתכוונים לוותר. אנחנו נעמוד איתכם ומאחוריכם, ונמשיך להילחם. וגם אם זה יהיה קשה, לא נוותר. כי הצדק חייב לנצח. הצדק חייב לנצח. תודה רבה. תודה רבה, חבר הכנסת דור חנין. בבקשה, רציתי רק לומר